דבר. זאת אומרת, ברגע שהוא, שדיברנו בהתחלה על אושר תלוי, תלותיות רגשית. לא, אושר תלוי. אוקיי. לא תלותיות רגשית. זאת אומרת, אושר תלוי בסיבה. אושר שלך תלוי בסיבה. זאת אומרת, האושר שלך יכול להיות תלוי בכלב, יכול להיות תלוי בזוגיות, בכסף, בקריירה, במה שאתה לא רוצה, כאילו, כל דבר שהוא חיצוני, זה אושר תלוי. אין דבר שהוא, שאם נגיד אתה, כל דבר שאתה חושב שהוא טוב. כן, אתה אוהב ללכת לים ופתאום אתה הולך עובר לגור בירושלים, יכול להיות שאתה תהיה מבואס. תזכור שמצד האמת גם הבריאות שלך זה אושר תלוי. גם הבריאות? הכל. אז גם עצם זה שאתה כביכול זורם ואתה ממשיך את החיים ואתה לוקח כלב נגיד, או שאתה נכנס לזוגיות, שזה לא סותר אחד את השני. אוקיי. עדיין אתה צריך לזכור שתחושת הטוב שאתה חווה בתוך העוצמה של תחושת הטוב. זאת אומרת, בתחושת הטוב יש לזה עוצמה רגשית מאוד גבוהה. קטע הוא שלזכור זה לא מספיק טוב. להבין. אם אתה צריך לזכור, אתה עדיין מתאמץ. ברגע שאתה מבין, אז אתה צריך להיות שם, אתה צריך להיות שם. כן. כמו שאתה לא צריך לזכור שאתה קיים. בפורמלי, למרות שהרבה פעמים אנשים צובדים לעצמם כדי לדעת אם הם קיימים, ואומרים, אני ער, אני ישן, צריך לבדוק אם הוא קיים. לא, ההבנה שבעצם, ההבנה הזאת היא מתנה. ההבנה עצמה. אם נפל לך הסימון, וזה נכנס לך לתוך השכל, אין לך... נפל לו הסימון לגמרי. לא, לגמרי. לא, לגמרי. לא, אם הוא לא לקח את זה קשה, אז יש פה... לא, אני אמרתי לעצמי כאילו מראש, וואלה, איך כאילו כיף לי איתו וסבבה ונעים לי איתו, ושבא בן אדם, פשוט אמרתי לו, רק תגיד לי איך קוראים לכלב, הוא אמר לי איך קוראים לכלב, כך. אוקיי, בואו נדבר על ימי הולדת. אין לי יום הולדת. אז מה שקורה, אחד הדברים הכי נחמדים באליסה, ידידתנו, בהרשכה בארץ הפלאות, למרות שהיא לא קלטה, כי גם פה זה ארץ הפלאות. איך מתחיל אליסה? אליסה מתחיל, סתם בסרט המצויר שלו מתחיל, שהמורה שלו אומרת לה, מה את מתעסקת בשטויות? מה אני מתעסקת בשטויות? כי אומרת לה, תראי, זה משעמם אותי הספר הזה, משעמם אותי, אין בזה תמונות, אין בזה זה. אומרת לה, אליסה, לא בכל דבר יש תמונות. זה בעצם אנלוגיה לבן אדם, שהחיים משעממים, כי אתה יודע, מה יש פה? כאילו, מה עושים פה? מה העניין? שים, ככה, ככה, כאילו, מה... כאילו הכל מת כזה, כאילו אין פה איזה... זה בסדר, נו, אז תלך לפה, תלך לשם, כאילו, אבל מה קורה כאן? כאילו, איפה ההתעוררות? ואז המורה שלו אומרת, למה נד שטויות? אז אליסה פתאום נופל לה, שימה, אומרת, שטויות? זה מה שאני רוצה. אומרת, בעולם שלי יהיה רק שטויות. ואם יהיה רק שטויות, זה מילה אתה מבטיח. היא אומרת, כל מה שהוא כן יהיה לו, כל מה שהוא לא יהיה כן. הבעלי חיים ידברו, הכל הפוך יהיה. זה מגניב, למרות שמצד האמת, גם אם הכל הפוך, זה גם כן משעמם, כי מה זה משנה? זה הפוך, אז תחשוב שעכשיו בעולם הכל היה הפוך. אז זה היה מגניב קצת, אבל אחר כך זה היה משעמם עוד פעם. אז מה מעניין? מה מעניין? מעניין כשזה בו זמנית גם וגם. למה ולמה ולמה? מה הסיבה? מה ההבדל? כי אתה יכול להגיד לא, אבל גם אם הכל זמנית גם וגם, זה גם כן בסוף משעמם. לא, יש הבדל. כי אם נגיד בעולם שלנו, לדוגמה, נגיד שבן אדם אומר, משעמם לי להיות בן אדם, אני רוצה להיות בעל חיים, אוקיי? עכשיו נגיד שיהיה בעל חיים, זה הפוך, אבל זה גם משעמם אותו, הוא יגיד, טוב, אז אני רוצה להיות בן אדם. אתה רוצה להיות עשיר, אתה תהיה עשיר, תרצה להיות עני, תהיה עני, תרצה את עשיר, זה לא משנה, כאילו, תמיד תחפש את ההפך. עכשיו, אם אתה מגיע לקצה, אתה תמיד רוצה את ההפך. נגיד המלכים, הם היו תמיד מתחפשים לאנשים עניים, לראות איך זה להיות עני. כי אתה תמיד רוצה לחוות את הצד השני, כי לדעת מה יש בצד השני. ובסופו של דבר הכל משעמם. הדבר היחיד שהוא לא משעמם זה הדבר שאתה לא מבין אותו. נגיד קסמים, מה הדבר הכי יפה בעולם? קסמים, למה קסם זה כל כך יפה? כי אתה לא מבין אותו. ניסים. נכון, ניסים, קסם ונס אותו דבר. אבל מתי זה מתחיל לשעמם אותך הקסם? כאשר אתה כבר כאילו מבין אותו. כשאתה מבין אותו, הוא כבר לא מעניין אותו, הוא כבר לא מרגש אותך יותר. אבל יש קסם אחד שהוא לעולם לא נגמר, זה הקסם של המציאות. עכשיו, לאחרונה היה את המופע של ה... ואחר כך אנחנו צריכים לחזור, להסביר על אליסה, על נושא ימי הולדת. התחלנו משם הרי.
לאחרונה ראית הנושא של הזיק... בשמיים את המטאורים. נכון. כן. עכשיו, אנשים הם מומללים. למה הם מומללים? כאילו, למה... אני נגיד שאני רואה בן אדם שמח, אני מרחם עליו. כשאני רואה בן אדם עצוב, אני שמח בשבילו. למה? אני אומר, אם הוא עצוב, אולי הוא יקבל שכל להבין שהכל טוב. אם הוא שמח, אני מרחם עליו. למה? כי אני אומר, תראה איזה מסכן הוא שהוא צריך סיבה כדי להיות שמח. כאילו, הוא כל כך מסכן, כאילו, העולם כל כך טוב, למה אתה צריך סיבה כדי להיות שמח? כאילו, למה? עכשיו, נגיד, הנושא הזה, נגיד, של המטאורים. אנשים, נגיד, התלהבו, מטאורים, מטאורים, מטאורים. עכשיו, מה הם בעצם מתלהבים? מתלהבים איזה מופע זיקוקי דינור. כאילו, אתה עושה זיקוקי דינור יותר גדול. כאילו, מה מלהיב אותם פה? אבל מצד האמת, העולם שלנו, אם בן אדם מתבונן, הוא הרבה יותר יפה מכל דבר שהיה פעם, מכל דבר שהיה פעם ראית. עכשיו, קודם כל זה נכון. גם ברמה הפשוטה, זאת אומרת, אם נגיד תיקח טיפת מים אחת ותיקח את המיקרוסקופ ותסתכל עליה לעומק, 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 אתה תראה דברים יותר מדהימים מאשר, מאשר מופע קסמים בשמיים. זה קודם כל כעיקרון, נכון או לא נכון? טיפת מים תיקח, תסתכל על האטום של איך הם זזים, על האלקטרונים, איך זה נעלם, איך זה בא, איך זה פה, שם, זה הרבה יותר יפהפה מאשר הזיקוקים בשמיים. אבל גם זה בסוף משעמם, גם זה אפילו משעמם. למה? כי כל דבר שאתה יכול להבין אותו בשכל שלך, הוא סופי, הוא ישעמם אותך. אתה מבין אותו וזהו. אבל יש דבר אחד שהוא אין סופי, ההבנה של הדבר והיפוכו. ברגע שזה דבר והיפוכו, אתה לא יכול, אתה גם מבין את זה וגם לא מבין את זה בו זמנית. לכן זה אף פעם לא משעמם. זאת אומרת, המופע קסמים הגדול ביותר זה הדבר והיפוכו. שאתה גם מבין את זה ברמה כלשהי, אבל אתה גם לא באמת מבין את זה. אם היית מבין את זה בשלמות, זאת אומרת, מה המזל שלך זה שאתה טיפש. כי אם היית חכם מוחלט והיית מבין את האחדות באופן מוחלט, זה גם לא כבר לא מעניין. עכשיו, בגלל שיש לנו גם את הטיפשות שלא מבינה את האחדות וגם את האחדות, לכן נוצר העניין. כי אתה גם קצת מבין וגם לא מבין עד הסוף. זה הרעיון. לכן, גם אליסה, שהיא חשבה כל דבר יהיה ההפך, אז בהתחלה זה עניין אותה, אבל אחר כך כאילו זה עוד פעם הופך להיות משעם. עכשיו, בכל מקרה, מה שקורה אצל אליסה באחת מההרפתקאות שלה, שזה, האמת, זה נושא שיחה בפני עצמו, אליסה הזאת, אבל מה שקורה שמה, שהיא פתאום מגיעה לאיזה מסיבת יום הולדת, לאיזה מסיבה. ואז היא שואלת, מה חוגגים פה? אז אומרים לה, אנחנו חוגגים היום מסיבת אין יום הולדת. זאת אומרת, מה זאת אומרת מסיבת אין יום הולדת? אומרים לה, תראי, בן אדם, יש לו יום אחד שהוא נולד. בן אדם יש לו יום אחד שהוא נולד. ואז מה חוגגים? ואז מה? ואז יש לו יום הולדת. אבל אנחנו חוגגים אין יום הולדת. ואז הוא אומר לה, את יודעת, היום יש לי אין יום הולדת. ואני חוגג את זה, ואז הוא אומר, גם אני יש לי אין יום הולדת. ואז היא אומרת, וואלה, גם לי יש אין יום הולדת. הוא אומר, וואלה, איזה עולם קטן, תראי, לכולנו יש שם אין יום הולדת. עכשיו, מה העניין של ימי הולדת? מה העניין של ימי הולדת? ימי הולדת זה אחד מהביטויים של האומללות של בני האדם בעולם. בני אדם אומללים, הם לא נהנים מהחיים. קודם כל, מתחילים מזה, לא נהנים מהחיים. למה לא נהנים? כי לא מבינים למה אני חי, לא מבין למה הוא חי, אז הוא לא נהנה. עכשיו, בגלל שהוא לא נהנה מהחיים, אז הוא צריך להמציא סיבה מה המשמעות של החיים, כי הוא לא נהנה, לא טוב לו. צריך למצוא איזה משהו בעל משמעות. אז מה הוא ימציא? מה הוא יגיד שהמשמעות של החיים? החיים. למה אתה חי? כדי לחיות. אוקיי. כאילו, למה אתה סובל? כדי לסבול. כאילו, טיפש. מישהו לאחרונה שאל אותי, מה תכלית החיים? אמרתי לו, לסבול. אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, עובדה שכולם סובלים כי הם רוצים לחיות. אם אנשים לא רוצים לחיות, הם מתאבדים ולא סובלים. זאת אומרת, שמה הסיבה שאתה, מה המטרה של לשמה אתה חי? כדי שתסבול, כי אם לא היית רוצה לחיות, היית סובל. למרות שגם אחר כך אתה תסבול, כי אתה, עצם הקיום הוא הסבל, זה לא קשור אם אתה חי עם גוף או בלי גוף. על העיקרון, זאת אומרת, לא משנה אם אתה עם גוף או בלי גוף, עצם זה שאתה קיים לסיבת הסבל. אבל כעיקרון, אנשים הפכו את החיים למשמעות. עכשיו, ברגע שילד נולד, עכשיו, מה עושים? בן אדם אומר, אני רוצה להביא ילדים בעולם, עושה טיפולי פוריות, ולהביא ילדים. זאת אומרת, למה הוא רוצה ליצור חיים? שזה גם כן סוג, בפרספקטיבה של זה סוג של שטות. הרי אתה יוצר משהו שאתה יודע שהוא הולך להיעלם. אתה כאילו יוצר משהו שמראש אתה יודע שהוא הולך להיעלם. כאילו, מה אתה כל כך אובססיבי להשיג דבר שאתה יודע שלוקחים לך אותו? כאילו, מה, זה לא רציונלי, כאילו. אבל בכל מקרה, אנשים כאילו עושים אישו מאוד רציני סביב החיים, עוד פעם, כי הם לא מבינים מה טוב בחיים, אז הם צריכים להגיד שהחיים עצמם, כאילו זה ה... אז ברגע שהילד נולד, זה קודם כל הישג גדול, הבאנו עוד חיים לעולם, מה הבאת עוד חיים לעולם? גרמת לו עוד מישהו למות.
למרות שצריך לזכור, כי מהצד השני של החיים יש את המוות. עכשיו מאוד יכול להיות שכשמישהו נמאס לו שם לחיות, אז הוא מתאבד ונולד. אתה מבין? וכאילו כמו שפה